הכנתי אז רולאפס צבעוני, אז בואו נשים את הגלידה. אבא שים. שלום. זה אבא שלי. אנחנו נשים את הגלידה וניליה. תות, ועכשיו אני אסגור. רגע, זהו. נשים פה קצת. צריך קצת, הופה. רגע, לא עם הידיים. כן, אבל צריך קצת, לא, צריך לעשות עיגול כזה. סוגרים מפה. לא ככה, לא ככה, לא ככה. אנחנו עכשיו לוקחים את זה ומקפלים ככה. בצורה כזאתי. ממש כזה. אבא, אותו דבר, רק את זה תדחוף קצת קדימה. הנה אותו דבר בצד השני. אופה, גם פה, בדיוק שהכל יהיה מכוסה, גם פה. טוב, זה גם. בדיוק, אבא. גם לסגור. פה קצת השתבש לנו פה. אבל צריך גם קצת.